של זוהי, אין יפה ומכוער, אין אתמול ואין מחר, כולם צמאים למגע. דרך העיניים של זוהי, אנשים הם יצורים חסרי ישע ובורים שעושים את עצמם. כל בוקר הם הולכים וחוזרים מאוחר מדי, עייפים וחסרי שקט. אתה רוצה לתת להכל אבל לא יכול. של זוהי אין כבוד ומעמד, אין עדות, צבעים או דת, הכל שחור ולבן. ואפשר לאהוב ואפשר